היי חברים, אז מה למדנו בשיעור הקודם? למדנו להגדיר בקר שאיתו אנחנו עובדים בתוכנת WinDLDR. זאת הפעולה הראשונה שאנחנו צריכים לעשות. בסרטון הזה חברים נעבור על איך מגדירים הרחבה אנלוגית לבקרי היידק, כמובן בתוכנת WinDLDR, איך מוסיפים אותה לבקר ומה אנחנו צריכים לעשות אחרי שחיברנו אותה לבקר פיזית. אם אני מדבר על דיגיטלי בלבד, מספיק לי מה שעכשיו עשיתי. הגדרתי את הבקר ב-PLC טייפ, כשהבקר שלי הוא השני בתור, אוקיי? ואם אני צריך הרחבה אנלוגית, כמו שעכשיו דיברתי עם שילו, מה שאני הולך ועושה, פה בצד יש לי באנר. בבאנר הזה יש לי תוספות, דיגיטליות, כניסות, יציאות, מודלים שהם גם וגם, כל מיני סוגים. אנחנו אצלנו, כשאנחנו עובדים עם אנלוגי, אנחנו עובדים עם אנלוגי שנקרא FC6A L03CN1. הנה, הוא נמצא פה. עכשיו, יש לכם את זה גם מוקלט, אז אתם יכולים לחזור להקלטה ולראות את זה בקלות, ולא לזכור, כמו שהיה בכיתה ולא היה את זה מוקלט. אז מה שאני עושה זה אני לוחץ ארוך ומושך אותו, גורר את השם מהטבלה לכיוון הבקר, ומה שאני רואה זה סימן של החלק איפה שהתוספת הזאת הולכת להיות. אני מזכיר, תוספות IO, כלומר input output לבקרים, תמיד יבוא מימין לבקר. כל התוספות מימין לבקר יהיו אנלוגיות או דיגיטליות, כניסות או יציאות. מה שיבוא בצד שמאל של הבקר זה תוספות תקשורת. זה משהו שאתם לא רואים פה בתוכנה כי אין טעם לשים את זה. התקשורת מקבלת רק מידע. המידע בסוף מומר לתוך ה-CPU של הבקר, לתוך המעבד של הבקר. איך אני מגדיר עד הסוף? לא מספיק שרק גררתי את השם, אני צריך להגדיר גם את הכרטיס הזה. הכרטיס הזה בסוף יש, לזה ספציפית, יש שתי כניסות אנלוגיות ויציאה אחת אנלוגית. AI 0 ו-AI 1 זה אנלוג אינפוט 0 ואנלוג אינפוט 1, ו-AQ 0 זה אנלוג קוויט 0, כלומר יציאה מספר 0, זה ספציפית לכרטיס הזה. יש כרטיסים עם הרבה יותר, כמה שתרצו. לא נדבר עליהם כרגע כי אין לנו טעם. מה שכן מעניין זה שכשהצמדתי את הכרטיס פיזית לבקר, לא מספיק לי. אני עדיין צריך להגיד לבקר לאן ללכת בזיכרונות שלו, במוח שלו, כדי לשלוף משם הנתונים. אני צריך לעשות קינפוג בין הבקר לבין הכרטיס, שהם ידעו שהם תקשרים ביחד. לאיפה הבקר צריך ללכת מבחינת מידע שהכרטיס שותל בזיכרון שלו, ולאיפה הכרטיס גם הולך וישתול את הזיכרון שלו. זה לשתי הצדדים, זאת הכוונה. אני לוחץ פה על הכפתור הקטן מעל הטבלה ונפתחת לי טבלה. בטבלה הזאת לא ייתנו לי לרשום, גם אם ייתנו לי לרשום ולהזיז פה דברים, אני לא אצליח לעשות אוקיי עד שאני לא אעשה לוקיישן. מה זאת אומרת לוקיישן? לוקיישן זה אומר לכרטיס לאיפה ללכת בזיכרון ולשתול את המידע, או איפה המשתמש ישתול את המידע כדי שהמידע הזה יצא ליציאה המסוימת. לצורך הדוגמה, יש לי מד טמפרטורה, המד טמפרטורה הזה זורק עכשיו 40 מעלות צלזיוס. איפה ה-40 מעלות צלזיוס הזה יישמר בזיכרון של הבקר? לעומת, אני צריך להפעיל עכשיו ברז חשמלי ב-73%. אז אני צריך לשלוח לברז 73%. איפה אני אזין את זה בבקר כדי שזה ישלח את זה לברז כמו שצריך? אז, ברגע שהכרטיס הזה ספציפית מחובר פיזית לבקר, יש לי 3 מקומות, אני הולך פה ל3 נקודות, מה שהרבה מכם עשו זה שמו אינפוטים, לא יעבוד. מה שחלק מכם שמו זה Q, לא יעבוד. מי שישים פה M, לא יעבוד. הדבר היחיד שיעבוד פה, זה אם אני אלך לדאטה מסוימת. עכשיו, דאטה יש לי 3. יש לי 2 דאטה רגילות, ועוד ספיישל דאטה. אנחנו מתעסקים רק עם ה-D000 עד D7999.
כשאני מגיע לפה, הראשון שלי הוא D00. כשאני לוחץ עליו ועושה close, אם אתם תעשו cancel זה יצא. אם אתם תעשו X זה יצא כמו cancel. אם אתם תעשו close זה שמירה. ככה זה שמירה בחלק הזה של ה-tag name. כשאני עושה עכשיו close, תראו, זה מושך לפה. ערכים מסוימים. הוא ישר תפס לי 6 מקומות בזיכרון. איזה 6 מקומות? את ה6 מקומות הראשונים הוא שמר לי. את D00, את D01, את D02, D03, D04 ו-D05. כאשר דאטה זה מה הערך שנמדד מהשטח או שאני שולח לשטח, אם זה כניסה אז מה מגיע מהשטח, ואם זה יציאה אז מה אני שולח לבחוץ, והסטטוס אומר לי אם המכשיר בתקלה או לא בתקלה, ויש הרבה תקלות, לא מעט. אחרי זה הולך ובוחר מה זה כל אחד מהם, אז אני אעשה את זה מהר. אני אבחר שהראשון הוא PT100, שהשני הוא איזה חיישן של 420 מיליאמפר, ושהשלישי הוא איזה ברז חשמלי שמפוקד על 420 מיליאמפר. אני אבחר בדאטה טייפ על ה-PT100 צלזיוס, במקום בינארי טייפ, במקום בינארי דאטה, סליחה, אני אבחר צלזיוס, ואז הוא ישר יעשה לי מינימום ומקסימום משלו. בין מינוס 200 מעלות צלזיוס ל-850 מעלות צלזיוס, כאשר אם אני ב-420 מיליאמפר, אז זה מאוד מאוד תלוי מה החיישן שלי בשטח. בוא נניח והחיישן שלי בשטח הוא משקל. אז במשקל, לצורך העניין, אני אשים במינימום 0, ובמקסימום, את המקסימום גרמים שהוא שוקל. אז נניח והוא שוקל 5,000 גרם, זה המקסימום, 5 קילו, אוקיי? אז מה עכשיו הטווח שלו? בין 0 ל-5,000. כשלא יהיה כלום על המשקל, אז יהיה אות חשמלי שנשלח לתוספת אנלוגית, האות הזה יהיה 4 מיליאמפר, ואז הבקר עצמו, ה-CPU שלו, יבין שאני נמצא על 0 משקל. בגלל שה-4 מיליאמפר, במינימום שלו הוא 0. ליד ה-0 בתצוגה ב-HMI, אני ארשום בכלל גרם. במילים, אני ארשום את זה. מה שיזוז זה רק המספר, לא היחידות מידה שיושבות ליד, במסך הפעלה. ואז המפעיל רואה שינוי של גרמים, והוא לא יודע שזה שינוי של 420 מיליאמפר. שברגע שהוא ב-5,000, הניח משהו של 5 קילוגרם, אז המשקל שלו שולח זרם לתוספת האנלוגית של 20 מיליאמפר. נמשיך. באותה מידה אני אעשה עכשיו ברז חשמלי ביציאה, סתם ברז, לא משנה איזה, ואני אקבע שהברז שלי נפתח מ-0 עד 100%. ואני קובע באופשנל רנג', אני קובע מה יהיה במינימום ובמקסימום שלי. אז אם אני במהירות ואני רוצה להראות סלד, או RPM, אז אני אציג למפעיל RPM או סלד. אם אני רוצה להראות לו את המהירות באחוזים, כמה מהר הוא מ-0 עד 100%, אז אני אראה לו את זה באחוזים. זה מה שליבה אני בוחר ועושה בהתאם למה שאני צריך בשטח. סיימתי וכל הטבלה ארצי מלאה, אני יכול לעשות אוקיי, כל הנתונים האלה יורדים לטבלה פה למטה, כאשר אם אני משחק בין הבקר לבין ההרחבה האנלוגית, אני רואה פעם אחת את הטבלה של הבקר, שברגע שיהיה פה באמת אינפוטים דפוסים ואוטפוטים דפוסים, אתם תראו גם בטבלה הזאת את ה-tag name, את ה-comment, אם הוא בשימוש או לא בשימוש בבקר וכל הסיפור הזה, וכאשר אני עובר להרחבה אנלוגית, אני רואה רק מה ששייך להרחבה אנלוגית. סיימתי להרחיב את הבקר בתצורה אנלוגית, אני חוזר ומגיע לדיאגרם הצולם שלי, איך אני חוזר לפה? דרך מיין פרוגרם. אוקיי. מי שמסתבך עם זה אחרי זה, כמובן לחזור להקלטה, זה ההגדרה המלאה מא' ועד ת' של איך אני מגדיר את הבקר, איך אני מגדיר תוספת אנלוגית, מפה עכשיו
נתחיל איך אני מתעסק עם התוכנה. טוב חברים, מקווה שאהבתם ונהנתם ולמדתם. אם אהבתם תעשו לייק ותירשמו לערוץ, ככה כשיהיו סרטונים חדשים יוטיוב יתריע לכם על זה. בסרטון הבא נראה איפה כל דבר בתוכנה נמצא ומה השימוש שלו. יאללה, ניפגש בסרטון הבא, מקווה שנהנתם.